המלצות המשטרה מילאו את סדר היום בשנה האחרונה. אנחנו רוצים לעבור כעת להיבט המשפטי ולומר שלום לעורך הדין שמחה רוטמן, התנועה למשילות ודמוקרטיה. שלום וברכה, ערב טוב. עורך הדין רוטמן, כשאנחנו מדברים במונחי שוחד, יותר קריטי מה ניתן בתמורה או פחות מה יתקבל. כלומר, מה נתניהו נתן בתמורה ופחות מה הוא קיבל מחבריו, כמובן, מבלי להמעיט בחשיבות הדברים. על פי המשטרה, הנקודה המרכזית היא ניסיון להעביר חוק שמטפל בישראלים חוזרים. עד כמה השמה הזאת תחזיק? אני חושב שמדובר דבר ראשון, לפני הכל צריך להבין, כשמדובר על חוק שהוא כללי, שהוא חל על, אולי אפילו על מאות אלפי אנשים, אנחנו לא יודעים את מספר האנשים שהוא חל עליו, לבוא ולהגיד שחקיקת חוק שחל על הרבה מאוד אנשים, היא עצמה השוחד או הניסיון, הבנתי שבמקרה הזה החוק אפילו לא נחקק, זה מאוד מאוד מרחיק לכת. והעובדה שגורמי המקצוע במשרד האוצר חושבים שחוק מסוים הוא טוב או לא טוב, להפוך את זה בגלל זה לעבירה פלילית או למשהו חשוד, זו תופעה שאנחנו לא יכולים לקבל כחברה. כן. רק רוצה להזכיר שגורמי המקצוע במשרד האוצר באותו זמן גם קבעו שחוק מעם אפס שקידם באותו זמן שר האוצר יאיר לפיד, גם הוא לא חוק טוב, גם כן. הוא חוק שפוגע במדינה. אז אולי אנחנו נבדוק מי הם החברים של יאיר לפיד שיש להם ילדים שהיו נהנים ממעם אפס. אנחנו אין לדבר סוף, לא ככה עובדת פוליטיקה, לא ככה עובד שוחד. אני חושב שזה מדובר בסכנה באמת גדולה, שכל פעולה שלטונית שגורמי מקצוע לא מעוניינים בה תהפוך לחשודה ותוביל להאשמות בשוחד, זו תופעה שאנחנו לא יכולים כן. לקבל. טוב, נושא נוסף שצריך לדבר עליו הוא עד מטעם התביעה בסיפור הזה, והאיש הוא יושב ראש מפלגת יש עתיד, לשעבר שר האוצר יאיר לפיד. האם העדות הזאת לא מעט בעייתית, מתחשב בעובדה למשל שהעד הוא יריב פוליטי, שאפילו שואף להחליף את נתניהו? אני חושב גם בוודאי עדויות של יריבים פוליטיים, בוודאי כאשר חלקם מעורבים בדברים שלכאורה הם דומים, זו תופעה בעייתית. אבל אין לי פה שום עניין להגן על מעשה זה או מעשה אחר. אני חושב וגם כאשר אנשי מקצוע מעידים כביכול שפעלו בניגוד לעצותיהם, וזה עצמו הדבר הפסול, זו המשך של מגמה, שהמשטרה לא מזמן הגישה המלצות להעמיד לדין את השר חיים כץ, כי הוא לא פעל בהתאם להנחיות היועץ המשפטי לממשלה. כן. בסופו של דבר, אם אנחנו בוחרים את נבחרי הציבור שלנו כדי שהם יהיו יסמנים של גורמי המקצוע, אנחנו מייצרים סיטואציה שהיא בלתי אפשרית, היא בלתי דמוקרטית, ואת זה לא צריך לקבל. וזה שיריבים פוליטיים מנצלים את זה אחר כך גם למאבק פוליטי, אני חושב שזה הופך את הפוליטיקה למקצוע מסוכן אולי פלילית, אבל בסופו של דבר למקצוע שהטובים והמוכשרים שבבני מדינת ישראל לא ירצו ללכת אליו, כן. אם זו המציאות. וזה דבר שאנחנו לא יכולים לקבל. טוב, פרקליט המדינה אמר בעבר שמרבית מעתיקים שמגיעים עם המלצות של משטרה, זה לא מפשיל לכתב אישור. נתניהו ניסה להוציא את האוויר מהמושג הזה, המלצות המשטרה בשנה האחרונה, ובכל זאת, הוא נגרר היום להגיב בשידור חי. להערכתך, האם ההמלצות האלו באמת צפויות להניב כתב אישור? טוב, להמר על סיכויים של הליכים זה תחביב קטן מאוד, אבל אני חושב שבאמת הנושא המרכזי הוא המלצות המשטרה, וגם התקשורתיות של העניין הזה. בסופו של דבר אנחנו צריכים לזכור, המלצות משטרה ניתנות כאשר עמדתו של החשוד לא נשמעה עוד. ובעצם זה סוג של מבחן בוזגלו הפוך. זה מעניש רק את האנשים המפורסמים. הרי אף אחד לא התעניין בשאלה, אם אני נחקרתי בעבירת תנועה, האם המשטרה המליצה או לא המליצה להגיש נגדי כתב אישום. כן. זה לא יעניין אף אחד. אבל דווקא אנשים מפורסמים, בדרך כלל אנשי ציבור, פוליטיקאים, אבל גם סתם יכולים להיות סלבריטיז, דווקא שם המשטרה הממליצה, האדם מקבל בעצם משפט שדה תקשורתי, כשעמדותיו ודעותיו והטיעונים שלו עדיין לא נשמעו. ולכן מושג ההמלצות עצמו הוא מושג בעייתי, אין סמכות חוקית לבצע המלצות שכאלה, וזה תופעה מאוד מאוד בעייתית שפוגעת בתואר ההליך השיפוטי. יש חזקת חפות, צריך לתת למערכת לעבוד, ואין שום סיבה שההאשמות נגד אדם ימרחו בכותרות העיתונים ובמהדורות החדשות, כן. וכאשר הטיעונים שלו נאמרים בחדרים סגורים. טוב, עורך הדין שמחה רוטמן, תודה רבה לך, ערב טוב. תודה רבה, ערב טוב.